קורא צופים וצופות יקרים, כאן עידן מאתר וויג'י טי ואוזניות אלחוטיות הפכו להיות חלק מהנוף שלנו. הרבה מאוד אנשים אוהבים להסתובב איתם, וזה כבר דבר שלא נראה מוזר שיש הרבה אנשים איתם. כאשר כמובן האוזניות הכי בולטות אלו האיירפודס. אבל לא רק האיירפודס האלו שכולנו מכירים, אלא גם האיירפודס פרו. היום יצאתי לבדוק איזה אוזניות יותר מתאימות עבורכם. האיירפודס הרגילות או האיירפודס פרו. בואו נתחיל. She'll turn every chain into dust. רגע, לפני שממשיכים בסרטון, אתם כבר נרשמתם לערוץ? אם אתם אוהבים סרטוני טכנולוגיה ואתם רוצים לראות עוד סרטונים ממש כמו זה, אל תשכחו להירשם לערוץ. אתם גם מוזמנים ללחוץ על כפתור הפעמון על מנת שלא תפספסו שום סרטון חדש. בואו נמשיך בסרטון. אוזניות האיירפודס הן ללא ספק המובילות בקטגוריה של אוזניות אלחוטיות. כאשר הדבר הראשון שעולה לרבים כאשר הם חושבים על אוזניות, זה כמובן אוזניות האיירפודס. וזה כמובן מה שהוביל את אפל להרציג גם את אוזניות האיירפודס פרו, שהן מעין שדרוג טכנולוגי של האיירפודס. אז מה ההבדלים? ההבדלים מתחילים כבר בעיצוב של הקייס של האיירפודס. נכון, הם מאוד מאוד דומים, שניהם לבנים ושניהם מגיעים עם אותו קונספט. אבל האיירפודס המקוריות מגיעות עם קייס קטן יותר, שזה כמובן נוח יותר. אבל למרות שהאיירפודס פרו מגיעות עם קייס גדול יותר, ההבדלים הם לא מאוד מהותיים, וגם הקייס הגדול יותר של האיירפודס פרו נכנס לכיס הקטן של הג'ינס, שזה כמובן מעולה. הבדלי העיצוב לא נגמרים כאן, ולמעשה הם גם ממשיכים לצורה של האוזניה עצמה. רובנו מכירים את העיצוב של אוזניית האיירפודס, עיצוב מאוד איקוני, אבל יש איתו בעיה. משום שהאוזניה עצמה עשויה פלסטיק ואין לה ראשים משתנים, האוזניה מתאימה לסוג מסוים של אוזן. כלומר, לרוב האנשים, אוזניות האיירפודס המקוריות, הרגילות, יתאימו בצורה מעולה באוזן. אבל יש אנשים שיש להם אוזן קטנה משמעותית או גדולה משמעותית, שלהם האוזניה או תלחץ בתוך האוזן או שתהיה רופפת באוזן ואז תיפול בקלות. וזה כמובן לא נוח. זה גם לא נוח וזה גם יכול לגרום לכם לאבד את האוזניות הכל כך יקרות עליו. האיירפודס פרו בניגוד לאיירפודס המקוריות מגיעות עם ראש סיליקון. הראש סיליקון הזה בעצם מאפשר לנו להתאים את האוזניה לגודל האוזן שלנו. בחבילה אפל קולט כמה ראשי סיליקון שמתאימות לכל האוזניים, אוזן גדולה, קטנה, בינונית, וכך אתם יכולים להתאים את האוזניה עצמה לאוזן שלכם בצורה כזאת שהן לא ייפלו ויהיו נוחות באוזן. וזה כמובן מעולה. ולכן אני ממליץ דבר ראשון לפני שאתם בוחרים את האיירפודס או את האיירפודס פרו, לבדוק איך האיירפודס הרגילות מרגישות לכם באוזניים. אם הן מתאימות לכם באוזן, אז האיירפודס המקוריות יכולות להתאים לכם. אבל אם הן לא מתאימות לכם באוזן, כלומר הן קטנות מדי, גדולות מדי, אז גם אם אתם לא רוצים להוציא את הסכום הגדול הזה על האיירפודס פרו, האיירפודס הרגילות פשוט לא יתאימו לכם ולא תהנו מהם כמו שצריך. בואו נעבור אל הסאונד של האוזניות הללו. אז מבחינת סאונד, האיירפודס הרגילות נותנות את כל מה שרוב הלקוחות צריכים. כלומר, יש לנו כאן סאונד טוב מאוד למוזיקה, אמנם הבאסים הם לא מאוד חזקים, אבל הסאונד טוב וכיף להזין כאן למוזיקה, גם כיף לראות סרטים עם האיירפודס, וכמובן בשיחות טלפון האיירפודס מצטיינות, אני לא חושב שמצאתי אוזניות טובות מהאיירפודס לשיחות טלפון. האיירפודס פרו מגיעות עם סאונד עשיר יותר, כן, אפשר להרגיש בהבדל בסאונד בין אוזניות האיירפודס פרו לאיירפודס הרגילות. יש לנו כאן באיירפודס הרגילות סאונד יותר עשיר, בסים קצת יותר עמוקים וסאונד טיפה יותר טוב. לא משהו שהוא אל שמיים וארץ, אבל כן, ניתן להרגיש בהבדל בסאונד לטובת הפרו. אבל הפיצ'ר האמיתי שנותן את ההבדל בין האיירפודס פרו לאיירפודס הרגילות זה ביטול הרעשים האקטיבי. פונקציה שיש רק באיירפודס פרו ובעצם מאפשרת לכם להתנתק מהסביבה. עם האיירפודס פרו אתם יכולים להפעיל את ביטול הרעשים האקטיבי וכך בעצם להתנתק מהסביבה. זה בעיקר טוב לאנשים שנמצאים הרבה במקומות רועשים. לדוגמה, אנשים שנוסעים הרבה בתחבורה ציבורית ושם נוהגים להיות עם אוזניות. עם אוזניות האיירפודס הרגילות בתחבורה ציבורית, אם מאוד רועש, אתם תשמעו את מה שקורה סביב וזה כמובן יפגם במוזיקה שאתם שומעים. עם האיירפודס פרו אתם יכולים פשוט להפעיל את הביטול רעשים האקטיבי וכך להתנתק מהסביבה. וזה גם עובד דרך אגב טוב מאוד. אתם מוכרים להפעיל את זה, אתם יכולים גם לא להפעיל את זה, וגם זה עולה יותר סוללה. כלומר, עדיין הסוללה תהיה מעולה, אבל זה לוקח גם סוללה. ואם כבר דיברנו על סוללה, מה ההבדל כאן בין הסוללות? אז הסוללות לי היו מאוד מאוד דומות. למעשה גם עם האיירפודס פרו וגם עם האיירפודס הרגילות אני הצלחתי להשיג בין 4-5 שעות של שמיעת מוזיקה או צפייה בסרטים, ובין שעתיים וחצי לארבע שעות של דיבור בטלפון משתנה בלי הקייס. אבל הקייס עצמו מוסיף עוד כמה וכמה מחזורי טעינה, וכך אני יכול להשיג בעצם
סביב 24 שעות עם האיירפודס הרגילות, וכך גם עם האיירפודס פרו. כך שמבחינת סוללה, אני לא הרגשתי בהבדל מהותי בין האיירפודס פרו לאיירפודס הרגילות. אז בואו נגיע לשורה התחתונה. איזה אוזניות כדאי לכם לקנות, והאם שווה להשקיע את העוד $100 באוזניות האיירפודס פרו? אז לרוב האנשים התשובה היא לא. האיירפודס הרגילות הן אוזניות מעולות, ורוב האנשים לא צריכים את הביטול רעשים אקטיבי, וההבדל סאונד בין צמד האוזניות הללו הוא לא כל כך מהותי. ולכן לרוב האנשים אני ממליץ כמובן על האוזניות איירפודס הרגילות. הן מעולות, וזה גם יחסור לכם $100, שזה בהחלט הרבה מאוד כסף. על האיירפודס פרו אני ממליץ לכמה סוגי אנשים. דבר ראשון, לאנשים שהאיירפודס הרגילות לא מתאימות להם באוזניים, לאנשים כאלו לכו על האיירפודס פרו אם אתם רוצים אוזניות איירפודס. הסוג השני של אנשים זה אנשים שמחפשים יותר מהאוזניות שלהם. כלומר, הם כן רוצים את הסאונד הטיפה יותר טוב, הם כן רוצים את הביטול רעשים אקטיבי, הם כן רוצים את האוזניות הטיפה יותר מקצועיות. לסוג האנשים האלה הייתי ממליץ על האיירפודס פרו. אז תודה רבה שצפיתם בסרטון. אם יש לכם איירפודס, איזה איירפודס יש לכם? ואם אתם מתכוונים לקנות אחד, אל תשכחו לספר לי בתגובות למטה. וכמובן, אם נהנתם מהסרטון, אל תשכחו לסמן בלייק ולהירשם לערוץ. וכמובן, לחצו על כפתור הפעמון על מנת שלא תפספסו שום סרטון חדש. ובקרו באתר האינטרנט שלנו, כתובת widgety.co.il. ואנחנו נתראה בסרטון הבא.